האח הגדול, ורגע לפני שהיא נכנסה, אנחנו תפסנו את אתי איתיו, מהאח הגדול לראיון. אתי, שלום. שלום וברכה, גאולה, בוקר טוב. בוקר טוב, ראיון ראשון שלך לפני הכניסה לאח? אכן כך. תגידי, מה אנחנו צריכים לדעת עלייך לפני? שאני אתי איתיו מהמושבה המדהימה מנחמיה שבעמק הירדן, שבאה לחוות חוויה של פעם בחיים, ובאה בעיקר להנות. זאת הסיבה היחידה שהגעת, להנות, לא לקחת את הכסף, לא להתפרסם. כמובן, אלה דברים נלווים, כמובן, שאני באה על מנת להראות שגם בגיל שלנו, שהוא לא צעיר, גם אחרי גמלאות בהחלט אפשר לזכות במיליון, ושל גמלאים יש עדיין אמירה, ויש עדיין את היכולת להשפיע ולהוסיף, ואני שם כדי להראות את זה, בכל כוחי. יש לך מראה אתי סופר ייחודי, סופר מקורי. נגיד, כמה צמידים את עונדת עכשיו? אני עונדת הרבה צמידים, ולכל צמיד יש את הסיפור שלו, וזהו. מה זאת אומרת לכל צמיד יש את הסיפור שלו? לכל צמיד יש סיפור ייחודי. יש לי פה צמידים מהודו שהייתי וביקרתי ונהניתי. יש לי פה צמידים מאישה שמכרה לי כי היה לה חסר כסף והיא רצתה למכור אותם. יש לי פה צמידים מאחות יקרה שלי שנפטרה במשך השנים. יש לי פה מתנות רבות מהילדים. יש לי פה מתנה שהייתי בארצות הברית עם הבן שלי והבעל שלו, שהבאנו ילדה בתהליך פונדקאות מדהים, חוויה מדהימה בפני עצמה. אז אני מוסיפה באח הגדול עוד איזושהי חוויה לתיק החוויות שלי. אז יכול להיות שבעצם את באה לספר על החוויה שלך, אבל גם אולי זאת של הבן שלך, שבלעדיה לא היה אבא, פונדקאות? בהחלט חוויתי חוויה מדהימה. כשהילד שלי ניסה לבעל שלו והם החליטו להביא ילדה בהליך פונדקאות בארצות הברית, ואני הצטרפתי אליהם למשך חודשיים תמימים, וחוויתי איתם מרגע הלידה ועד לרגע שנחתנו בנתב"ג בארץ, וחוויתי איתם את כל הקשיים, את כל השמחות, שם אפשר להרגיש את כל הרגשות שקיימים. והבנתי עד כמה זה לא פשוט בכלל, ומה שהכי הבנתי, שהומואים שאין להם מספיק כסף, סביר להניח שהם לא יהיו הורים, וזה אחד הדברים שהכי נוגעים לי. יותר קשה כשבממשלה יושבים אנשים שאיך לומר הומואים זה לא כוס התה שלהם, ואמרו את זה יותר מפעם אחת? את יודעת מה? את לא תאמיני, אבל רק לפני שבוע יצא לי לפגוש בחור צעיר בנסיעה שנסענו יחדיו באוטובוס. וכששוחחנו, אז הוא דיבר כמה הוא לא מוכן לקבל הומואים, והוא לא ידע בכלל שיש לי בן הומו. וכששוחחנו והוא אמר לי שלבית שלו לא יתקרב הומו, או שאת הילד שלו הוא לא יכיר, אז אני הייתי המומה שבחור בגיל צעיר עדיין מדבר כך. אז כמובן שעניתי לו את מה שעניתי לו, ובסופו של דבר הוא אמר לי שאני שיניתי אצלו משהו, ושבהחלט אני נראית לו אישה מבינה וחכמה בעניין. ונכון, אני לא אוהבת את האמירות של אף אחד, לא של הפוליטיקאים, ולא של סתם אנשים, ולא של הומופובים למיניהם. אין ספק שאני לא מתחברת לזה בשום צורה. אתי, אני שומעת בקול שלך את המורה שהיית. אני תוהה אם הולכים להיות לחיים קשים עם העברית באח הגדול. אתה צריך לתקן את כולם. לדעתי. זאת העברית שלי ביומיום, בלי קשר למורה, כן או לא, ממש לא. אני באה כאתי איתיו. אני לא באה כמורה, אני לא באה ללמד אף אחד. אני נתתי 35 שנה מדהימות למשרד החינוך, וחינכתי דור נפלא של תלמידים. אין לי כוונה לחנך הפעם ילדים גדולים. אני גם לא באה בתור אימא, אני באה בתור מי שאני, ואני רוצה שיבחנו אותי כמו שאני. אז יצטרכו להתמודד גם עם העברית, וגם עם המורתיות שבי, כי אני בטוחה ששרידים נשארו וישארו לכל החיים. ואני כל כך שמחה בהם, את לא יודעת עד כמה. יש לי תחושה שאת הולכת להשתמש בציפורניים שלך, שאני רואה עכשיו שהן די צבעוניות. תראי, את יודעת, אם אני אצטרך להשתמש בהן, אני מקווה שזה יהיה רק לשימוש חיובי. בהתחלה קצת נבהלים, גם מהציפורניים, גם קצת מהדמות שלי,
אבל אחרי שמכירים, אז רואים שהציפורניים... לא, אני התכוונתי רק לפייטים שתצטרכי, לא התכוונתי לזה אחד מהצוות. הפייטים, אני מקווה וקווה שלא יהיו, ואם יהיו, נשתמש במשהו אחר, לא בציפורניים. אתי, המון בהצלחה. נעקוב אחרייך. תודה, מאמי, תודה. תודה רבה רבה. תודה רבה, והמשך יום טוב. 13